ההסכם הוצג היום בפני הקבינט ובפני הממשלה, שניהם אישרו ברוב גדול את המשך התהליך. זהו הישג כביר למדינת ישראל, לביטחון ישראל ולכלכלת ישראל. ההסכם הזה מרחיק את האפשרות של התלקחות צבאית מול חיזבאללה. ישראל לא חוששת מחיזבאללה. צהל חזק יותר מכל ארגון טרור, ואם היינו יוצאים למערכה, היינו מכים אותם מכה קשה. יחד עם זאת, אם אפשר למנוע מלחמה, תפקידה של ממשלה אחראית הוא למנוע מלחמה. מאגר קריש נמצא בשטחנו הריבוני, והתקפה עליו היא התקפה על מדינת ישראל. לא נהסס לרגע להשתמש בכוח כדי להגן על המאגר. ישראל תקבל כ-17% מהכנסות שדה הגב זה הלבנוני, שדה כאן הצידון, אם וכאשר יפתחו אותו. בנינו עם האמריקאים את ההסכם כך שהכסף מהמאגר לא יגיע לידי החיזבאללה.